שלום, אני המפקדת מיטל. היום אנחנו הולכים לעבור שיעור על אחת המערכות הקריטיות והחשובות ביותר לתפקודו של גוף האדם. מערכת הדם. בשיעור אנחנו נלמד על תפקידיה, מבנה ואופן תפקוד מערכת הדם. מערכת הדם היא חלק ממשולש החיים. פגיעה במערכת הדם עלולה לגרום תוך זמן קצר למוות. ללא הספקת דם סדירה, בני אדם לא יכולים להתקיים. למערכת הדם מספר תפקידים. תחילה, היא אחראית על הובלה. מערכת הדם מובילה חמצן מהריאות אל התאים, ופחמן דו-חמצני מהתאים אל הריאות. מערכת הדם מובילה אף מזון מהמעיים אל התאים, ופסולת מהתאים אל עברי ההפרשה. כמו כן, מערכת הדם מעבירה הורמונים. הורמונים הם חומרים המסדירים תהליכים ביוכימיים בגוף. תפקיד שני של מערכת הדם הוא הומיוסטזיס, שמירה על סביבה פנימית קבועה בתוך גוף האדם, כמו למשל רמת חומציות קבועה, רמת מלחים קבועה וטמפרטורה קבועה של הגוף. התפקיד האחרון של מערכת הדם זה לוחמה בזיהומים, את זה הם עושים באמצעות תאי הדם הלבנים, אנחנו נרחיב על הנושא הזה בהמשך. עכשיו נרחיב מעט על תפקידי ההובלה של מערכת הדם. הדם מעביר חמצן מהריאות לתאים. כדוריות הדם האדומות, האריתרוציטים, קושרות אליהן את החמצן. הכדוריות נודדות עם מחזור הדם לכל תאי הגוף, ובהדרגה משחררות את החמצן לכל התאים. חמצן שבלעדיו התאים היו מתים. חלק קטן מהחמצן והפחמן הדו-חמצני נספק בפלזמה, הנוזל בו תאי הדם שותים, אך רוב החמצן בגוף נע כשהוא קשור בקשר כימי להמוגלובין שנמצא בכדוריות הדם האדומות. ההמוגלובין הוא למעשה חלבון בעל מולקולות ברזל שאליהן נקשר החמצן. כל החמצן שמועבר לנו על ידי הכדוריות מסייע לתאים לנשום, בעצם לייצר אנרגיה תאית ולהתקיים. כשהתאים נושמים נשימה רגילה עם חמצן, הם מפרישים לדם פחמן דו-חמצני. אבל במצב של מאמץ או של פציעה, כשהתאים נושמים נשימה לא רגילה, ללא חמצן, מתרחש תהליך שנקרא נשימה אנאירובית ללא חמצן. כמות קטנה יחסית של אנרגיה מיוצרת בצורה כזאת על ידי התאים, וכמות גדולה של חומצה לקטית מופרשת לדם. למערכת הדם גם תפקיד חשוב מאוד בהובלת חומרי מזון החיוניים לתפקיד התאים. כאשר אנחנו אוכלים, המזון מפורק על ידי חומרים כימיים בקיבה ובמעיים. חומרי המזון המפורקים נספגים לדם דרך כלי הדם שבדפנות המעיים. בצורה כזו, מערכת הדם מובילה את חומרי המזון לתאים שזקוקים להם על מנת להתקיים. מערכת הדם שלנו מורכבת משלושה חלקים עיקריים. נוזל הדם, הלב וכלי הדם. אפשר לדמות את מערכת הדם למסילה המעבירה מזוודות לבעליהן בשדה התעופה. המנוע שמניע את המסילה הוא הלב, גבולות המסילה הם כלי הדם, ונוזל הדם הוא החפצים שנמצאים על המסילה. נתחיל מנוזל הדם. נוזל הדם מכיל בעיקרו פלזמה. תמיסה צהובה ש-90% ממנה הם מים. הפלזמה מכילה בנוסף מלחים, חלבונים והורמונים. בתוך הפלזמה צפים גם גופיפי הדם המרכיבים גם הם את נוזל הדם. גופיפי הדם מרכיבים 45% מכלל נפח הדם. ישנם שלושה סוגים עיקריים של גופיפים. כדוריות אדומות, או בלטינית אריתרוציטים, תאי דם לבנים, או בלטינית לויקוציטים, ותסיות דם, או בלטינית טרומבוציטים. אל תדאגו, גם אני לא דוברת לטינית שוטפת, ובכל זאת אני מצליחה לזכור את השמות האלה לפי האות הראשונה בכל מילה. אריתרוציטים, אדום. לויקוציטים, לבן. וטרומבוציטים, תסיות. נרחיב על כל אחד מהגופיפים ונתחיל מהכדוריות הדם האדומות, האריתרוציטים. כדוריות אלה קולטות את החמצן בריאות ומעבירות אותו לתאי הגוף. הן גם קולטות את הפחמן הדו-חמצני מהתאים ומשחררות אותו לריאות. הכדוריות האדומות נוצרות לנו במח העצם בעיקר בעצמות השטוחות כמו האגן והחזה, ולאחר 120 יום הן מתפרקות בכבד. בתוך הכדורית האדומה שלנו מתחבא ההמוגלובין שהוא נושא את החמצן כמו שהסברנו מקודם.
נעבור לתאי הדם הלבנים. בלטינית, אני אחזור שוב עד שתזכרו, לויקוציטים. תפקידם חשוב להגנה מפולשים, כמו למשל וירוסים, חיידקים או כל מזהם אחר. הגופיפים האחרונים עליהם נדבר היום הם תסיות הדם. תסיות הדם צפות לנו גם כן בפלזמה וגם הן מיוצרות במח העצם. התסיות אחראיות על קרישת הדם ובלעדיהן היינו מדממים למוות מכל פציעה קטנה. בשעות פגיעה בכלי דם, כלי הדם מתכווץ ונשלחות אליו תסיות שיוצרות מעין רשת כימית שנקראת פיברין. הרשת הזאת חוסמת את יציאת הנוזל מכלי הדם, ואל תחשבו ששכחתי, לתסיות הדם בלטינית קוראים טרומבוציטים. עד כאן על גופיפי הדם. כמו שלמדתם עד עכשיו, למערכת הדם תפקיד זהה בין כל בני האדם. אבל לפעמים קיימות שונויות ודרכים לסמן את כדוריות הדם. לאנשים שונים יש סימנים שונים על כדוריות הדם האדומות. זוכרים? אריתרוציטים. את הסימנים אנחנו מכנים אנטיגנים וקיימים מספר סוגים שלהם. A ו-B הם הראשונים שנדבר עליהם. על כדורי דם אדומה שיש אנטיגן A, סוג הדם של האדם יהיה A. במידה ועל כדורית הדם האדומה יש אנטיגן מסוג B, סוג הדם של אותו אדם יהיה B. במידה ויש על כדורית הדם האדומה אנטיגן מסוג A וגם אנטיגן מסוג B, סוג הדם יהיה AB. במידה ואין על כדורית הדם אנטיגן בכלל, סוג הדם יהיה O. גוף האדם מזהה סימונים, או בלטינית אנטיגנים, שזרים לו. במערכת החיסונית קיימים נוגדנים לכל הסימונים שאינם שייכים לגופנו. למשל, אדם בעל סוג דם A יהיה בעל נוגדנים לסוג דם B. אדם בעל סוג דם B יהיה בעל נוגדנים לסוג דם A. אדם בעל סוג דם A ו-B לא יהיו לו נוגדנים בכלל. ואדם מסוג דם O יהיו לו נוגדנים גם ל-A וגם ל-B. אנטיגן נוסף שעכשיו אנחנו נדבר עליו נקרא אנטיגן מסוג RH. אדם שיש לו בדם אנטיגן RH, סוג הדם שלו יסומן בפלוס. במידה ואין לאדם RH, סוג הדם יסומן במינוס. הנוגדנים לחלבון הזה נוצרים רק לאחר חשיפה אחת לאנטיגן הזה. מה זה אומר? אם עכשיו בן אדם הוא עם סוג דם מינוס, הוא יכול לקבל פעם אחת בלבד בחיים שלו מנה עם סוג דם פלוס, ולאחר מכן הוא יפתח אליה נוגדנים, ואם הוא יקבל את המנה הזאת פעם נוספת, הגוף יגיב לזה בצורה שלילית מאוד. ובמעבר אחד, הלב. הלב הוא משאבה משוכללת. מיקומו הוא באמצע החזה, הוא מאחורי הסטרנום ונוטה מעט ימינה. הוא פועל בערך 60-80 פעמים בדקה בזמן מנוחה, והמבנה שלו דומה לשתי משאבות שצמודות אחת לשנייה, ויש לו שני מצבים של עבודה. קיבוץ והרפיה. סיסטולה ודיאסטולה. הלב מורכב משתי עליות ושני חדרים, כאשר באזור העליון של העלייה הימנית נמצא הקוצב הראשי של הלב. הקוצב הוא בעצם קבוצת תאי עצב שמזרימים חשמל במרווחי זמן מסוימים וגורמים להפעלת הלב. חוץ מהקוצב הזה, ישנו קוצב נוסף שנמצא במרכז הלב באזור הספטום המחיצה, וכך הזרם החשמלי עובר קודם בעליות ולאחר מכן לחדרים. החשמל בלב עובר מלמעלה למטה והלב מתכווץ באותה צורה ומאפשר מעבר תקין של הדם. בלב קיימים מסתמים המונעים חזרה של דם בין העלייה לחדר ובין החדר לעורק. גם הלב, ככל השרירים, זקוק לחמצן, ולכן ישר עם יציאת הדם לאבי העורקים, חלק מהדם מוזרם לכלי הדם הקורונריים או כלי הדם הכליליים, המקיפים את הלב ומספקים חמצן לחלקיו. נעבור למבנה כלי הדם. כלי הדם מורכבים משלוש שכבות. שכבה פנימית שבאה במגע עם הדם ונקראת אינטימה, שכבה שרירית שעשויה משרירים טבעתיים חלקים שנקראת מדיה, השכבה הזאת היא בעצם זו שאחראית על קיבוץ והצרת כלי הדם, ושכבה חיצונית שנקראת אדוונטיטה, השכבה הזאת עשויה מרקמת חיבור. על ידי קיבוץ
של כלי הדם, אנחנו יכולים לשלוט בלחץ הדם שלהם. כאשר כלי הדם מקווץ, לחץ הדם יעלה. כאשר כלי הדם רפוי, לחץ הדם ירד. נגדיר מספר כלי דם. עורק הוא כלי דם שכיוון זרימת הדם בו הוא מהלב אל הגוף. וריד הוא כלי דם שכיוון זרימת הדם בו היא אל הלב. נים הוא כלי דם מחבר בין עורק לבריד, שם גם מתבצע חילוף החומרים בגוף, מעבר חמצן לתאים ומעבר פחמן דו-חמצני מהתאים אל הדם. בנימים לחץ הדם נמוך יחסית ומהירות הזרימה איטיים בשביל לאפשר את החילוף החומרים היעילים. לנימים גם יש דופק דקיקה בשביל לאפשר לחומרים לעבור כמו שצריך. לברידים קיימים מספר מנגנונים העוזרים לדם לחזור אל הלב אפילו אם זה נגד כוח המשיכה. קודם כל, מערכת הדם היא מערכת סגורה ולכן דם לא יכול לברוח. דבר שני, ישנם מסתמי כיסים בורידים המונעים חזרה של הדם נגד הזרם. חוץ מזה, יש יכולת יניקה בוואקום שנוצר בעת ההרפיה של הלב. סחיטת הורידים על ידי השרירים בעת התנועה שלנו גורמים לעליית הדם למעלה אל כיוון הלב. והדבר האחרון זה לחץ נמוך בבית החזה בעת שאיפה שמאפשר מעין וקום ועלייה של הדם כלפי מעלה. בגופנו ישנם שני מחזורי דם, מחזור הדם הגדול ומחזור הדם הקטן. מחזור הדם הגדול מתחיל בחדר שמאל שמתכווץ וזורק לתוך רבי העורקים דם מחומצן, דם עשיר בחמצן, שמתקדם בעורקים ובעורקיקים עד הנימים. בנימים מתרחש חילוף החומרים והדם הופך להיות מלא בפחמן דו-חמצני ועני בחמצן. הדם, העני בחמצן, נאסף חזרה לוורידים שמתנקזים לוורידים הנבובים עד לעלייה ימין. בעלייה ימין שם מתחיל מחזור הדם הקטן. עכשיו יש לי בחדר ימין דם עני בחמצן. הדם הזה נשלח לאחר כיווץ של הלב דרך עורקי הריאה אל הריאות. שם מתבצע שחלוף גזים, הדם פולט החוצה את הפחמן הדו-חמצני וקולט חמצן במקומו. הדם נאסף מהריאות אל ורידי הריאה והם מתנקזים לעלייה שמאל. משם חוזר חלילה אל המחזור הגדול. לסיכום, מערכת הדם היא מערכת בעלת חשיבות גבוהה מאוד ובמידה ואחד מחלקיה ייפגע, הפצוע ימות בתוך זמן קצר. עד כאן השיעור שלנו להיום, בהצלחה בהמשך.